ארל קיקוס, חוקר הטוויטר, שידוע בזכות הפרסום גרילה שעשה על קמפיין של עוקר קיופיד, שהשתתפה עם בל גרינדור, מלכת התקן, ערך היום מפגש בלוגרים לפרויקט האחרון שלו של חברת אירופלקס, ובמסגרת הקמפיין, ארד מנסה לשווק מה שנקרא תוכן שנותן ערך מוסף לגולשים. תוכן שיווקי, אבל שנותן ערך מוסף לגולשים, ובמקרה הזה, מה שהיה שם היה את שחקנית בשם שיר שומרון, שהשתתפה בקליפ הידוע של אורן לוי, וכל הרעיון זה איזשהו וידאו בלוג יומי שבו היא מספרת על החלומות שלה ומשתפת בחיים, את החיים שלה, והכל כמובן על המזרונים במיטה של אירופלקס. עכשיו, בגדול אנחנו לא אוהבים תוכן שיווקי, אבל התוכן פה לא באמת מרגיש ככזה, הוא מרגיש באמת שהוא מנסה לתת איזשהו ערך מוסף לנו כגולשים. מנגד, אנחנו גם חושבים שדי קשה לסרב לוידאו בלוג של בחורה פיג'אמה חמודה במיטה. אז כל אחד יבחר מה שהוא יחשוב. כל מוקר כאן, עוד שניים, שלושה חלומות. חלום אחד, שאני מאוד מאוד אוהבת, זה שני הדברים מפוצצים במחבורות של חלומות. זה מאוד משמעותי, אני ככה זוכרת את זה כל היום, וחושבת את זה במתח אותם, וחיי השתנו בגלל חלומות. אז החלטתי, עם התקדמות הטכנולוגיה, להחליף במקום לכתוב את החלומות, לצלם את זה במצלמה. אז